אני מתכבד להזמין את עמיתי שרקי, חניך הקבוצה לסדנה. יש פה פרויקט שלם סביב דמות מיוחדת שיש לנו הרבה מה ללמוד ממנה ועליה. במהלך השנה הזו זכינו לקבל הכנה משמעותית מכל הבחינות, פיזית, מנטלית ורגשית. ההיכרות נלמדה כאן בנושאים כמו אהבת האחר, חוזק הקבוצה ומנהיגות, אך גם זכינו ללמוד בעזרת מותו של יגאל על כוחה של השמחה שאיתה את דרכנו. דרך שהשמחה הייתה אור בה, והיא זאת שדאגה להאיר לנו את הדרך שבה גם ברגעים הקשים צריך לשמוח. למדנו את יגאל ואימצנו את דרכו. כל פעם שהיה קצת קשה, ראינו לנגד עינינו את החיוב של יגאל שנתן לנו כוח להמשיך. הכנסנו את יגאל לחיי היום-יום. ברגעים הכי פשוטים, במשברים הכי קשים, וברגעים שבהם לפעמים כבר רוצים לוותר, יגאל שם, לנגד עינינו, ובחיוך כובש מורה לנו את הדרך, והדרך היא שאסור לוותר וצריך לשמוח בכל רגע. בכל רגע שחווינו כאן, במסעות, בקרב מגע, בכל אימון אפשרי, דאג יצא לי תמיד להזכיר לנו את הערכים שבהם נהנים יגאל ואת הדרך ולבנותיה, אנו צועדים כאן. בזכות המסע המשמעותי שעברנו כאן, זכינו לטעום קצת מחוויית הצבא, וכיום אנו שואפים להגיע לרמות הגבוהות ביותר ולתפקידים משמעותיים בצבא. בזכות בצלאל ושלי והמדריכים שלנו, שנתנו לעצמם כל מה שרק יכלו לתרום לנו, והכל דאהבה ענקית ודאגה של אחים גדולים. תודה לכם על הכל, ובעיקר על הפרויקט המדהים הזה שמתקיים כאן בשכונה. תודה לכולם.